שלום לכולם, אני שמחה שהצטרפתם אליי ללמוד היום שיעור באינטגרלים. היום אנחנו נתחיל את הנושא. לי קוראים סמדר זמיר, אני מורה למתמטיקה. אז בואו נתחיל. אנחנו נלמד היום מה זה אינטגרל, מה זה פונקציה קדומה ופונקציה של פולינום. אוקיי, אז מה זה אינטגרל? אינטגרל זאת פעולה הפוכה לפעולת הגזירה. למשל, אם יש לנו את הפונקציה f של x שווה x בשלישית, אנחנו יודעים מה הנגזרת שלה. הנגזרת שלה היא 3x בריבוע. ואם נחשוב מה הפעולה הפוכה, כלומר מי הפונקציה כשגזרנו אותה על מנת לקבל את 3x בריבוע, הפונקציה היא x בשלישית. כלומר, האינטגרל של 3x בריבוע הוא x בשלישית. דוגמה נוספת, אם הפונקציה f של x היא x בריבוע, הנגזרת שלה f טאג היא 2x. אז הפעולה ההפוכה, אם נשאל מהו האינטגרל של 2x, התשובה תהיה x בריבוע. דוגמה נוספת, אם f של x היא x ברביעית, אנחנו יודעים שהנגזרת 4x בשלישית, ולכן בפעולה ההפוכה האינטגרל הוא x ברביעית. אנחנו אומרים ש-x ברביעית היא הפונקציה הקדומה ל-4x בשלישית. ולמה קוראים לזה פונקציה קדומה? ברור, כי היא הקודמת, היא זאת שבאה קודם, אותה גזרנו כדי לקבל את 4x בשלישית. לכן היא נקראת פונקציה קדומה. אנחנו יודעים של-x ברביעית יש נגזרת אחת ויחידה, 4x בשלישית. השאלה היא, האם ל-4x בשלישית יש פונקציה קדומה אחת ויחידה שהיא x ברביעית. תחשבו רגע. ואם חשבנו, אפשר לראות שגם x ברביעית ועוד 5, גם x ברביעית פחות 7, הן פונקציות שאם נגזור אותן, נקבל 4x בשלישית. לכן, שתי הפונקציות האלה הן הפונקציות קדומות ל-4x בשלישית. ובכלל, באופן כללי אפשר לראות שכל פונקציה מהצורה x ברביעית ועוד c, c מספר ממשי כלשהו, הם פונקציה קדומה ל-4x בשלישית. כלומר, לפונקציה אחת יכולות להיות אינסוף פונקציות קדומות, שכולם נבדלות זו מזו במספר קבוע. אם נסתכל על כל הפונקציות הקדומות של פונקציה אחת, נקרא למושג הזה האינטגרל הלא מסוים של f של x. כלומר, האינטגרל הלא מסוים של 5x ברביעית הוא כל הפונקציות מהצורה x בחמישית ועוד c. אוקיי? האינטגרל הלא מסוים. מושג נוסף. אנחנו מוסיפים סימנים. הרי מתמטיקה היא שפה של סימנים, יש לנו מושגים וסימנים ואנחנו צריכים להתרגל, וכאן אנחנו מוסיפים סימן שנראה כך, אנחנו כותבים את זה בצורה כזאת. האינטגרל של 5x ברביעית dx שווה x בחמישית ועוד c. באופן כללי אנחנו רואים שהאינטגרל של הפונקציה הקטנה f של x dx שווה ל-f גדול של x ועוד c, שזאת הפונקציה הקדומה. הסימונים של האינטגרל, הסימון הזה הוא כמו s מוערכת, בגלל זה בא מהמילה סכום באנגלית, והסימון dx הוא סימון שאומר שהאינטגרציה, עבורנו זה יהיה סימון שאומר שהאינטגרציה נעשית לפי המשתנה x. ובכל אינטגרל שאנחנו כותבים, אנחנו נתחיל אותו בסימן ה-S המוערכת, נסיים אותו בסימן dx. אוקיי. ראינו שאנחנו יודעים לגזור פולינום, ולכן אנחנו יודעים לדעת מה האינטגרל של הפונקציות שנגזרות של פולינום. זה פשוט. עכשיו נרצה לדעת מה האינטגרל של פולינום. נתחיל באינטגרל של 1. הפולינום הפשוט ביותר. אוקיי, מה האינטגרל של 1? כלומר, אנחנו צריכים לשאול את עצמנו,
איזו פונקציה נגזור ונקבל 1. נכון, התשובה היא x, x ועוד c. נלך לאינטגרל של x dx, כלומר, איזו פונקציה נגזור ונקבל x. נחשוב רגע על x בריבוע שהנגזרת שלה היא 2x, אבל נצטרך לחלק ב-2 כי זה 2x. ולכן, x בריבוע חלקי 2 ועוד c היא האינטגרל של x. כדאי להסתכל ולבדוק את עצמנו, נגזור את x בריבוע חלקי 2 ואכן נקבל x, הנה צדקנו. נלך לאינטגרל של x בריבוע dx ונגלה שהוא x בשלישית חלקי 3 ועוד c. נמשיך כך, אם x בשלישית, איזה פונקציה צריך לגזור על מנת לקבל את x בשלישית? והתשובה תהיה x ברביעית חלקי 4. ו-x בעשירית, מה האינטגרל שלו? האינטגרל שלו צריך להיות משהו כמו x בחזקת 11, ועל מנת שאחרי הגזירה נתבטל המכפלה ב-11, נחלק ב-11. ובאופן כללי, מאוסף כל הדוגמאות האלה, ראינו איזשהו כלל אינטגרציה שאנחנו נוכל להשתמש בו, כמו מעין נוסחה לאינטגרל, והיא הנוסחה הזאת אינטגרל של x בחזקת n dx שווה x בחזקת n ועוד 1, לחלק ל-n ועוד 1 ועוד c. כמובן, מכיוון שאסור לחלק ב-0, כל זה נכון בתנאי ש-n לא שווה מינוס 1. אוקיי, בואו נתרגל עוד אינטגרלים. האינטגרל של 7x dx. מה אנחנו עושים? אנחנו לוקחים את 7 וכופלים באינטגרל של x, שהוא x בריבוע חלקי 2. ניתן לצמצם, 3.5 x בריבוע, תבדקו אותי, תבדקו על ידי גזירה, ואכן כשגוזרים, מקבלים שהנגזרת של 3.5 x בריבוע היא 7x, זה אכן האינטגרל. האינטגרל של x חלקי 3, מה נעשה? נזכור שלחלק ב-3 זה כמו לכפול בשליש. אז זה כמו האינטגרל של שליש x dx, ניקח את שליש ונכפול באינטגרל של x. האינטגרל של x, שוב x בריבוע חלקי 2, והכל ועוד c, נכפול מונה בממונה, מכנה במכנה, ונקבל שהתשובה היא שישית x בריבוע ועוד c. תמיד כדאי שוב לבדוק את עצמנו על ידי גזירה. כשנגזור נקבל אכן שזה שליש x, וקיבלנו את התשובה הנכונה. בשתי הדוגמאות האלה שאנחנו רואים כאן, אנחנו רואים שכדי לעשות אינטגרל של מספר כפול פונקציה מוכרת, אנחנו בעצם לוקחים את המספר וכופלים באינטגרל של הפונקציה המוכרת. דוגמה נוספת, אינטגרל של 8x בחמישית פחות 9 dx. אז ניקח את 8, נכפול אותו באינטגרל של x בחמישית, שהוא x בשישית פחות חלקי 6, פחות האינטגרל של 9, עונה על השאלה, איזה פונקציה נגזור ונקבל 9, והתשובה היא 9x, ונצמצם ונקבל שהאינטגרל הוא 4x בשישית חלקי 3, פחות 9x ועוד c. בדוגמה הזאת אנחנו רואים עוד איזשהו כלל נוסף, שאם יש לנו אינטגרל של הפרש של ביטויים, אנחנו פשוט עושים הפרש של אינטגרלים. ומה לגבי האינטגרל הבא? בואו תסתכלו. מה אתם אומרים? איך אתם מציעים לעשות את האינטגרל של 2x בשלישית פחות 1, שהכל בריבוע dx? אז ניחוש מושכל מתוך מה שלמדנו קודם, יכול להביא אותנו לחשוב שהאינטגרל הוא כמו t בריבוע, אז t בשלישית חלקי 3. אבל אם נבדוק את עצמנו על ידי גזירה, נקבל נגזרת כזאת. הנגזרת היא 3 כפול 2x בשלישית פחות 1 בריבוע חלקי 3, אבל אנחנו צריכים לזכור שזאת פונקציה מורכבת, וצריך לכפול ב-6x בריבוע שהיא הנגזרת הפנימית, אוקיי? ולכן, ואז נקבל, אם נצמצם כאן את הביטוי, נקבל שהנגזרת של הביטוי הזה היא
שני x בשלישית פחות 1 בריבוע, כפול 6x בריבוע, שזה לא בדיוק הפונקציה שנמצאת לנו כאן מתחת לסימן האינטגרל. לכן אנחנו כאן נתקלים בבעיה באינטגרלים. מצד אחד אנחנו יודעים לגזור פונקציה מורכבת, אבל אנחנו לא יודעים לעשות אינטגרל של כל פונקציה מורכבת. לכן אנחנו נביא את הביטוי הזה לצורה של פולינום, כלומר נפתח את הסוגריים. איך פותחים סוגריים של 2x בשלישית פחות 1 בריבוע? נכון, לפי נוסחת הכפל המקוצר, a פחות b בריבוע. פותחים סוגריים, a בריבוע פחות 2ab ועוד b בריבוע. a בריבוע, 2x בשלישית שכולו בריבוע, זה אומר 2 בריבוע כפול x בשלישית בריבוע. אוקיי? פחות 4x בשלישית ועוד 1. ועכשיו הגענו למצב שהיינו בו קודם, שיש לנו אינטגרל של פולינום שאותו אנחנו יודעים לפתור. בואו נפתור. 4x בשישית, האינטגרל שלו זה 4 כפול x בשביעית חלקי 7, פחות האינטגרל של 4x בשלישית הוא x ברביעית, תבדקו אותי על ידי גזירה. האינטגרל של 1 הוא x ועוד c, וזה הפתרון. נעבור הלאה. אז נסכם כרגע שראינו שאנחנו יודעים לעשות אינטגרל של כל פולינום, ובכלל אם יש לנו אינטגרל של סכום פונקציות אז זה סכום האינטגרלים, או אינטגרל של פונקציה כשכפולה במספר האינטגרל שלה הוא המספר כפול האינטגרל של הפונקציה. וראינו שאנחנו צריכים מאוד מאוד להיזהר באינטגרל, אין לנו נוסחה לאינטגרל של מנה, לאינטגרל של מכפלה, לאינטגרל של פונקציה מורכבת, לא כמו בנגזרות, שאנחנו מכירים את המושג שנגזרת מנה, נגזרת מכפלה ונגזרת מורכבת. אז באינטגרלים נהיה קצת יותר זהירים. אוקיי, נצא להפסקה. בהפסקה אני ממליצה לכם לנסות את כוחכם ולפתור שלוש דוגמאות, מהדוגמאות שדיברנו עליהן בשיעור הזה. נסו את כוחכם, נחזור אחרי ההפסקה ונענה. להתראות.
היי, חזרנו. אז אנחנו בחלק השני, בחלק הזה אנחנו נלמד למצוא פונקציות קדומות מסוימות, אבל נתחיל בלענות על שאלות על התרגילים שהיו לפני ההפסקה. האינטגרל של 6x בשלישית פחות 4x זה x, הוא 6x ברביעית פחות 2x בריבוע ועוד c. האינטגרל של 2x ועוד 1 חלקי 3 dx, עושים אותו באופן זה. למעשה, לחלק בשלוש זה כמו לכפול בשליש. אז אנחנו נשאיר את המכנה, ולמעשה אנחנו צריכים לעשות אינטגרל רק למונה. האינטגרל של 2x הוא x בריבוע, ושל 1 הוא x, ולכן זהו האינטגרל. ומה לגבי האינטגרל של x ועוד 1 כפול x פחות 1? אז כמובן שדיברנו על כך שלא ניתן לעשות אינטגרל של מכפלה, זה לא כמו נגזרת, ואין לנו חוק לזה. ולכן אנחנו חייבים לפתוח את הסוגריים. פתיחת הסוגריים כאן, אפשר כמובן לפי חוק הפילוג, לכפול מחובר במחובר, אבל הכי פשוט לראות שיש כאן נוסחת כפל מקוצר, a פלוס b כפול a מינוס b, ופתיחת הסוגריים היא a בריבוע פחות b בריבוע, כלומר אנחנו צריכים לעשות אינטגרל של x בריבוע פחות 1 dx, האינטגרל של x בריבוע x בשלישית חלקי 3 פחות x ועוד c. אוקיי, נתקדם. ולפני שנתקדם קצת נבין מה זה, הרי אמרנו שהאינטגרל הלא מסוים או כל הפונקציות הקדומות נבדלות בקבוע. נבדלות בקבוע, בואו נסתכל מבחינה גרפית מה זה אומר. זה אומר שכל הפונקציות הקדומות הן מהוות אחת לגבי השנייה איזושהי הזזה אנכית. אחת לגבי השנייה, ולכולן יש בעצם את אותה נגזרת. הנה, זה למעשה כאילו גרף הנגזרת של כל אחת מהן. המשמעות היא שהשיפועים בכל נקודה, למשל ב-x שווה מינוס 1, השיפועים בכל אחת מהפונקציות הוא כל השיפועים שווים לאותו שיפוע כאן בערך מינוס חצי. אז בעצם על מנת לקבל פונקציה קדומה מסוימת, ברור שחסר לנו נתון. חסרה לנו נקודה. רק נקבל עוד נקודה על הגרף ונדע מהו. אז הנה, יש לנו עכשיו עוד אוסף תרגילים, וזה הנושא שעכשיו של החלק הזה, ונתרגל. אז הנה דוגמה. תרגיל. הפונקציה f קטנה של x מקיימת שהנגזרת שלה היא 3x בריבוע, פחות 4x ועוד 1, נתון שהפונקציה חותכת את ציר x בנקודה x שווה מינוס 2, ומחפשים את f של x. כלומר, f של x היא האינטגרל של הנגזרת שלה, נכון? הנגזרת היא הפונקציה שהתקבלה על ידי גזירת f של x, כלומר f של x תתקבל על ידי האינטגרל של הנגזרת. אז נעשה אינטגרל של f טאג כדי לקבל את f, כלומר אינטגרל של 3x בריבוע פחות 4x ועוד 1, dx, נפתור ונקבל שהאינטגרל הוא x בשלישית פחות 2x בריבוע ועוד x, ולא נשכח שזה גם ועוד c, ואת c נצטרך לחפש. למצוא את f של x, הכוונה היא למצוא גם את c. ואיך נדע במה נשתמש? כמובן בנתון שלא השתמשנו, נקודת החיתוך של הפונקציה עם ציר ה-x. נקודת החיתוך אומרת שב-x שווה מינוס 2, y שווה 0, נציב ב-y 0, וב-x נציב מינוס 2, כמובן שנציב בזהירות לפי חוקים 0 שווה מינוס 2 בסוגריים בשלישית, פחות 2 כפול מינוס 2 בתוך סוגריים בריבוע, ועוד מינוס 2 ועוד c. ונחשב ונקבל ש-c שווה 18, כי מינוס 8 פחות 8 זה מינוס 16, ועוד מינוס 2 מינוס 18, נעביר אגף, c שווה 18. וכמובן לא נשכח לענות על השאלה ששאלו אותנו, מהו f של x? תשובה סופית,
f של x שווה x בשלישית פחות 2x בריבוע ועוד x ועוד 18. נעבור לתרגיל נוסף. התרגיל הוא כזה. הישר y שווה מינוס 9x ועוד 7 משיק לגרף הפונקציה f של x, נתון גם שהנגזרת של f של x היא f תג של x שווה x בריבוע פחות 6x, ומבקשים למצוא את f של x. אז כמובן, בתרגיל הזה נצטרך לחשוב על כמה דברים. קודם כל, על מנת למצוא את הפונקציה, כמובן שאני צריכה לעשות אינטגרל לנגזרת. אני אעשה אינטגרל לנגזרת, כמובן נקבל משהו, איזשהו ביטוי עם פרמטר C, ואז נצטרך לחשוב איך המשיק קשור אל הפונקציה. ואנחנו נזכור שלמשיק לפונקציה יש שני דברים משותפים עם הפונקציה. הדבר המשותף האחד הוא שיש להם, למשיק ולגרף יש שיפוע משותף, והדבר השני שמשותף להם זאת נקודה משותפת, אוקיי? ובשני הדברים האלה אנחנו נשתמש. אז נתחיל. הנגזרת, אנחנו יודעים את המשפט, שהנגזרת של הפונקציה שווה לשיפוע המשיק בנקודת ההשקה. מה זה אומר? הנגזרת של הפונקציה שווה לשיפוע. אז ניקח את הנגזרת של הפונקציה, f tag, ונשווה לשיפוע של המשיק. השיפוע של המשיק הוא מינוס 9. אז נתחיל בזה שנפתור את המשוואה, x בריבוע פחות 6x שווה מינוס 9. נפתור ונקבל x בריבוע פחות 6x ועוד 9 שווה 0. קיבלנו משוואה ריבועית, כמובן שאתם יכולים לעשות אותה לפי x1, 2 בעזרת המחשבון, אבל אפשר גם רגע להתבונן ולראות שיש כאן נוסחת כפל מקוצר, x פחות 3 בריבוע שווה 0. והפתרון היחיד הוא x שווה 3. מסקנה, נקודת ההשקה קורית ב-x שווה 3. עכשיו, אם נקודת ההשקה היא ב-x שווה 3, והנקודה הרי היא משותפת לפונקציה ולמשיק, נוכל להציב את x שווה 3 בביטוי של המשיק, על מנת לקבל את ה-y של נקודת ההשקה. בואו נעשה את זה. אז ה-y של נקודת ההשקה הוא מינוס 9, כפול ה-x של נקודת ההשקה ועוד 7, והתשובה היא מינוס 20. כלומר, 3 מינוס 20, 3 מינוס 20 היא נקודת ההשקה. ועכשיו נלך ונעשה את האינטגרל לנגזרת כדי לקבל את הביטוי של הפונקציה. אוקיי? אז האינטגרל של x בריבוע פחות 6x dx הוא x בשלישית חלקי 3 פחות 3x בריבוע ועוד c. איך נמצא את c? כמובן, נציב את הנקודה המשותפת. הנקודה המשותפת למשיק ולפונקציה, את 3 מינוס 20. נציב ונקבל. ב-y מציבים את ערך ה-y של הנקודה, ב-x נציב את ערך ה-x של הנקודה, ונקבל מינוס 20 שווה 3 בשלישית חלקי 3, פחות 3 כפול 3 בריבוע ועוד c. מינוס 20 שווה 3 בשלישית חלקי 3, זה 27 חלקי 3, 9, פחות 18 ועוד c, כלומר מינוס 9 ועוד c, ונקבל ש-c שווה מינוס 2. אז הפונקציה שלנו, כמובן לא נסיים בלי שנענה על השאלה מהי הפונקציה, אז הפונקציה היא x בשלישית חלקי 3, פחות 3x בריבוע, פחות 2. אוקיי, נעבור לתרגיל נוסף. הפעם נראה דוגמה לתרגיל עם פרמטר.
הנגזרת של הפונקציה f של x היא f טאג של x שווה 2x פחות a. a פרמטר, כשאנחנו אומרים פרמטר, אנחנו מתכוונים לאות שהתפקיד שלה הוא מספר, מספר ממשי כלשהו. ידוע שלפונקציה יש נקודת קיצון בנקודה 3 מינוס 4, ומבקשים למצוא את הפונקציה. אוקיי, אז שוב, מה נעשה? אנחנו יודעים שבנקודת קיצון הנגזרת מתאפסת, נכון? והנגזרת נתונה לנו. ואנחנו יודעים שנקודת הקיצון היא ב-x שווה 3. מסקנה שב-x שווה 3 הנגזרת מתאפסת. כלומר, f טאג של 3 שווה 0. נציב בביטוי של הנגזרת, ונקבל ש-0 שווה 2 כפול 3 פחות a, נעביר את a אגף, ונקבל ש-a שווה 6. והנגזרת היא f טאג של x שווה 2x פחות 6. אוקיי, נתקדם למציאת הפונקציה, ונעשה אינטגרל לנגזרת כדי למצוא את הפונקציה. אז האינטגרל של 2x פחות 6 הוא x בריבוע פחות 6x ועוד c. איך נמצא את c? נכון, עדיין לא השתמשנו בערך ה-y של נקודת הקיצון, שהוא בעצם נקודה על הגרף, על הפונקציה. נציב את הנקודה בביטוי של הפונקציה, מינוס 4 ב-y, 3 ב-x, ונקבל. מינוס 4 שווה 3 בריבוע, פחות 6 כפול 3, ועוד c. נחשב ונקבל ש-c שווה 5, ו-f של x שווה x בריבוע פחות 6x, רגע, ועוד 5, ה-5 פה זז לכאן, אבל זאת הפונקציה, אוקיי? יופי. אז תמשיכו לתרגל. למדנו כאן איך לעשות אינטגרל של פולינום, איך למצוא פונקציה קדומה ואת הפרמטר c, ומעכשיו תמשיכו לתרגל כדי שבפרק הבא נוכל להתקדם. להתראות.